מושקע וואי, מושקע. עכשיו יש האם אי פעם עשינו משהו אחר? נשמע מזה פעם. את צריכה להגיד את האמת על האהבה שלהם. לחתוך כל יומיים בערך? יומיים כל יומיים. כן, רק שלום. אני התבלבלתי, לא התחברתי. אבל כן נשארתי בחודש כדי... לא הבנתי מה היא רוצה ממני. לא הייתה לי מספיק מה? אבל... עופר, תוכל איתנו במקום לצלם אותנו? תיאבון, בנות. בנות. ערב טוב לכולם. ערב טוב. אני באתי זה מסלול 360, תבואו מחר. מה קורה? וזה פשוט נופל. חשוב לעבוד כל דיבול. אבל מה? I'm done. מעולה. I want the... הם מאלתרות. יופי. למה לא כולן לוקחות? גם את האחרים, לא רק את הלו"ז? כן, גם את הסולידגו אנחנו לוקחות, מסתכלות. מהמם. לקחת את כל הפרחים בשולחן ואסף בזר שלך, נכון? כולם ברחו לממ"ד. מי שהלך לממ"ד. נכון. זה יפה, תראי זה יפה יצא לי.
זקוקה לעבודה. מה זה אומר? הראש של הגרברה, אתם שומעות אותי? הראש של הגרברה הוא מאוד כבד, מה שגורם לה בעצם על הראש להתכופף מאוד מאוד מהר, אבל זה ממש... אני בתיה עוזיאל, עשיתי מבעוד מועד. אז ככה, אני לוקחת את החוט ברזל, אוקיי? אולי אתה רוצה לתעד אותה במצלמה. ביד החלונות. כדי ליישר אותו? כן, כדי שהראש לא ייפול. לא עדיף לוותר פשוט על הגרברה? לא, הוא גם חמוד גם שהוא נופל. יש לה שני צדדים. שקט, שקט! שקט בבקשה! היי! שקט בבקשה! היי! שעה! מוסיפים בצד השני עוד סוג של בנות. גם אם זה לא טוב. ומוסיפים אחד מהמם. עכשיו תני לו אז זה מתחיל מהבית הבעיה. אני לא רוצה לסכם שנה שלמה, אבל כן אני רוצה להקים מה כתבתי. לא באתי לסכם, רק לעצור רגע ולהודות לכם. לאנשים שעומדים בחזית כל השנה, שנושאים באחריות שקטה ועמוקה, ששמים לב לכל ילד, לכל ניואנס, לכל שבריר של שימוש. אז עכשיו, כשאפשר לרגע לשחרר, אני רק רוצה לאחל לכם קיץ של נשימה, שתניחו לרגע את הלב הדואג, ותיתנו לו פשוט להיות. שתשקעו אל תוך שקט, כזה שממלא ולא מרוקן. שתצחקו הרבה, שתראו שמיים בלי למהר. שתתמלאו מחדש, גם בגוף, גם בנפש. חמסה, חמסה, חמסה. ראו שי קטן ממני מצורף לרוח. כי אתם ראויים לזה באמת. חופשה נעימה ומבורכת, באהבה ובחמה. ככה יש פה חמסה עם וו, אז רק אמרתי שלא תהיו תלויות במזל. איזה רעיון. באותו מעמד, לצערי הרב מאוד מאוד, אנחנו נאלצות להיפרד מקבוצת נשים שאנחנו מאוד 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 מאוד. לא משנה מספר השנים שהן בבית החינוך, כל אחת מהן במניין שנותיה נכנסה לנו לתוך הלב. ורציתי מאוד לשים דגש על לב. אז כל אחת מהן תקבל שרשרת קצת אחרת שיש בלב, ואני אשמח אם תפתחו אותה. כן. הילה, תקריא. אסתי. אנחנו צריכות לשמוע את החטי. איפה אסתי? אסתי טוב, אז נקריא לאסתי? בבקשה. גם שנה אחת יכולה להשאיר חותם גדול, שכך בדיוק היה איתך. מהרגע שהצטרפת אלינו הבאת איתך רוח נעימה, אכפתיות, מקצועיות ולב ענק. בזמן קצר הצלחת לגעת בתלמידים, לשתף פעולה עם הצוות ולהיות חלק משמעותי מהקהילה הבית-ספרית. עכשיו את יוצאת לדרך חדשה. אנחנו רוצים לאחל לך המון הצלחה, סיפוק, רגע זה נכבה, עשייה פורה ושפע של רגעים טובים בהמשך הדרך. תודה על שנה של נתינה, רגישות ועשייה מכל הלב. בהצלחה, ונשמח תמיד לשמוע ממך. גם לטלי? רגע, טלי. עכשיו לטלי. אבל בינתיים שאתם מקשיבות, תפתחו את ה... לטלי היקרה. סוף הוא תמיד התחלה. עכשיו טלי. לטלי היקרה, סוף הוא תמיד התחלה חדשה. תודה על שנה לתלמידי השילוב מכל הלב, ברגישות, באכפתיות ובמסירות אין קץ. בזמן קצר השארת חותם גדול על התלמידים, ההורים והצוות. נאחל לך הצלחה רבה בהמשך הדרך, שתמשיכי לגעת, להשפיע ולהעיר, בדיוק כמו שעשית כאן, בהמון הערכה והאהבה, שירים בצוות לבד. שווה לעזוב, תסתכלו, שווה מי מקריאה את הבא בתור? אסתי, תראי את שלך. שירי תמיד תסתכל. וואו, זה יפה לך לעיניים. וואו, תראי לנו. טלי, תראי. טוב, רגע, טלי, תראי. מאומה קאסה.
לנועה היקרה, בסיום פרק משמעותי ובהתרגשות לקראת הדרך החדשה, אנו רוצים לומר לך תודה גדולה. במסירות, ברגישות, בחיוך ובחוכמה, נגעת בלבבות התלמידים. לאורך השנים כאן בבית הספר, היית מורה דרך אמיתית, כזו שרואה כל תלמיד, מעודדת, מחזקת ונותנת מקום לכל אחד ואחת. עתה את יוצאת לדרך חדשה, ללמד, להשפיע ולגעת בעוד לבבות, הפעם בתיכון. אנחנו מבטיחים שתמשיכי לפרוח, להעיר ולרגש גם שם, בדיוק כמו שעשית כאן. מאחלים לך הצלחה רבה, סיפוק, הגשמה, ושפע של רגעים יפים ומשמעותיים ובסיום מחדש. את כבר חסרה לנו. באהבה והערכה, שירית בצוות הפדגוגי. ותגיד כמה שנים, שנייה. אני רוצה להגיד כמה מילים. הגיע בהמלצת אימה. אבל לא, אני חייבת להגיד, הגעתי, אמרתי את זה גם לשירית, אני הגעתי כמו חיה פצועה, אחרי שהייתי מנהלת שממש הייתה מתעמרת, וכבר לא רציתי חינוך ולא חשבתי שאני מתאימה, זאת אומרת, התלבטתי האם זה נכון לחינוך, ואני חושבת שבעצם בשש שנים היו פה הרבה מאוד אנשים בדרך שעזרו לי להאמין בעצמי ולהוציא את הכוחות לפועל. אני חושבת שזה הרבה קודם כל מהראש, שירית, אז תודה שירית, וכל אחת ואחת לא. היו אנשים שהספקתי להגיד להם תודה אישית, אבל יהודית שהייתה מקבילה, וואו, ממליצה ממש. באמת היה חוויה, זה פשוט הייתה שנה מושלמת, אז תודה יהודית. ועוד כל מיני אנשים בדרך שנורית שהייתי משגעת אותה בשנה הראשונה, וואו, כמה, והייתה שם באמת עבורי, ואני מסיימת ואני אומרת, וואי, איזה חתיכת מסע עברתי. אני יוצאת עם הרבה ביטחון ביכולות שלי, במה שאני יכולה לתת לתלמידים וגם לעצמי ובמקצועיות שלי, וזה לא מובן מאליו בכלל, אני מאוד מעריכה. אז תודה ענקית, אני שונאת פרדות. שונאת, לפני שנתיים הייתה פרידה שלא בחרתי ולא רציתי, ואני שמחה שהיא בסוף לא הייתה, 3 שנים כמה, לא משנה. והיום אני נפרדת ולא נפרדת, אז אני אוהבת את כולכם ותודה ענקית לכל אחד ואחת. אני רוצה להגיד מהצד שלי שאין לכם מושג איזו גאווה זאת למנהלת שמורה שלה יוצאת לבנות חטיבה בתיכון. חטיבה שמצליחה, מגמה שמצליחה, שמציעים לעבודה מטעם האקדמיה, שהמפמ"ר פונה אליה, שתעזור לו לטפח ולפתח. ואחרונה חביבה, אחת שהייתה חודש-חודשיים במערכת, יומיים. מי זאת? שאנחנו בדיוק יודעים מי את, אי אפשר לא לדעת מי את. ואיזה מזל שאתה... לא, אני אבוא לאירועים, לא אעזור לכם. מה נעשה? איך יהיה לנו עכשיו כיף? היינו צריכים להביא... כולם ישמעו, זו לא יודעת. את לא תקבל לזה חיוך ונגיד כיף, איזה כיף. אני אבוא לגמרי, עכשיו את תקריאי. לא. מילה, איפה המקבילה? איפה מיכל? פה. אפילו שאני חושבת שאת צריכה לעשות הקלטה של כל ליבות השקר שלך, שיהיה לנו ברינגטון. לכבד, אני משתמשת כבר 20 שנה. לכבד. הילה. רגע, מה תעשי בבית? מיכל, תסתובבי רגע. תסתובבי שנראה. איזה יפה, זה מתעלף. זה כמובן העיצוב של רותי, כולכן עדות, שידי שמאליות. אנחנו מכירות את הקורפל שלה. אז אני אקריא כי גם למיכל יש... מחמר כתוב. טוב. צבי האהובה שלנו. לאחר 36 שנות עשייה ברוכה,
אנו רוצים לעצור לרגע ולהביע את מלוא הערכה, התודה והאהבה על כל מה שהיית עבור התלמידים, הקולגות והמערכת כולה. במשך השנים הפגנת חריצות יוצאת דופן, אכפתיות עמוקה ומסירות שאין שנייה לה. תמיד היית שם, לראות כל תלמיד, לשמוע כל קול, להרים את הרוח ולתת מענה מהלב. את מורה נדירה שמשאירה חותם כה משמעותי. אנחנו נפרדים ממך בגאווה גדולה ובעצב קל, גאים בדרכך ועצובים להיפרד. אך מעל הכל מאחלים לך פרישה מהנה, מלאת חוויות טובות, רגעים של נחת, משפחה, פנאי וכמובן הרבה בריאות. אמן. תודה על כל מה שנתת, באהבה גדולה גדולה, משפחה שלך. אבל לא תיפטרו אני משלמת לאירועים בליבה. אבל עכשיו רק אשים על השולחן להיות דרות. מי ידאג לנו לתרבות? תמשיך את התרבות. ברור. במקסימום מתקדמים כיתה ד'. רגע, אני רוצה שכל הבנות יראו את השרשראות שלהם, שכל אחת תראה את השרשרת. אני רוצה ככה לומר משפט שמהדהד בי, צביה, הרבה ממה שאנחנו, הרבה ממה שאני, הוא שלה. המון. זה ממש, הרבה ממה שהבית ספר שלנו, זה היא. פעם רבי עקיבא, ככה כשבאו תלמידיו ואמרו, סילקו את האישה שלו, ואז הוא אמר, מה אתם מגרשים אותה? בקיצור, סיפור ארוך. אז הוא אמר, עזבו, שלי ושלכם שלה הוא, אז אני לא...